בפרק הזה... שלום לכולם, וגם אני עכשיו מצלם בן. כן, אז הנה עודד את האינטרו שלו. בפרק הזה, עודד, מה אנחנו משחקים? תספר להם. במשחק של הרובים שכל הזמן אני שוכח איך קוראים לו, אני אזכר, קוראים לו... קופס אנד קריפס. כן, קאפס אנד קריקס זה... קרימס. זה כאילו הם שוטרים וגנבים כזה. אוקיי, אז זה לא, זה שתי קבוצות עם רובים, וזה קולי. עודד, בוא נעשה פעם. יש פה פארטי. פארטי אינווייט, עודד. רגע, מה? עודד. פארטי קלדרון. אוקיי, עודד. עכשיו לעשות פארטי אקפט. פארטי אקפט, איך שלא קוראים לזה. אז זה כל מיני התארגנויות שלא נוכל לפגוע אחד בשני וכל מיני כאלה. כן, שתמיד נהיה באותו טים. היי, לא כתבתי נכון אקפט? יש לך 60 שניות. וחבר'ה, אני לא חושב שזה יעבוד בסרטונים, אבל זה מראה לי שאני מצלם ב-1080 באיכות של 1080. לא משנה, יאללה, נו. אוקיי, בוא ניכנס... רגע. אני בינתיים מחפש משחק עם הרבה אנשים. עשיתי פארטי אקפט, ואז מה זה יוזרניים? מה זה יוזרניים? מה זה סמה כאילו? את השם שלי. את השם שלי. את השם שלך? כן, בין 192. בין 192. לא, עשיתי פארטי. אוקיי, הנה, join the party, בוא. יאללה. חברים. נכנסת? אוקיי, אם אני נכנס... בי כמעט תמיד מנצחים, אני אומר לך. ניסיתי את זה והם כמעט תמיד מנצחים. אוקיי, בחרתי. אוקיי. זה המוזר הזה באמצע? לא, זה הירוק. על השנייה האחרונה. אוקיי, אתה איתי, בוא נראה. אוקיי, היי. אוקיי, אני קונה לעצמי... בוא נזרוק. לא, אין לי. אז כמו שאתם רואים זה כזה... שעודד, בוא אחריי. עודד. אני לא יכול לך. קניתי לרובה, אני לא יכול. למה? לא יודע. כנראה אין לך מספיק כסף. בהתחלה יש רק 800. יש 800. חכה לי, אני באה. לא הצלחתי. הורגים אותי. אוקיי, הנה, כמו ששמעתם, they drop a bomb. הרגתי מישהו. טוב. הנה אתה. לא שמתי לב. הרגו אותי. כן, אז כמו ששמעתם, רגע, תנו לי ממש להחליש את זה. אני פשוט אחליש את השעות שלי. אי אפשר לקנות שוטגן. די כבר? אוקיי. אני קונה... בוא אחריי, אני ראשון. לי כבר יש רובה מהמשחק שעבר. אוקיי, בוא אחריי. אוקיי, לי אין רובה אז. כמו שאתם רואים לרובים פה יש טקסטורות, מה זה מגניבות? כן, תודו. מי זה? מישהו בתוך הפנים שלי. רימונים! רימון! וואי, איזה... הרגו אותי, איזה באסה. רגע, השגתי קילס. לא. טוב, אני הולך לקנות עכשיו שוטגן. יש כאן שתי... וואו, אני מה זה מתלהב מהמשחק הזה. כן, זה אחד המשחקים הטובים.
קניתי שוטגן. אוקיי, אני קונה רימון. אז כמו שראיתם אנשים אחרים זורקים רימונים, זה מה זה מגניב. עודד, קנית ואתה לא רימון? בחרת שטגן, אתה בחרת סנייפר. כן. סנייפר, למה שוטגן? יש לי רימון, איזה זוז. תביא לי להיות קודם. אוקיי, הנה, זרקתי אליהם רימון. תראו, על השוטגן אני יכול לכוון. הגג. איפה? תראה, זה אחד הרובים. מה שאני מחזיק ביד זה רובה שאי אפשר להשיג. בוא. אז איך הוא השיג אותו? כי הוא קנה. בוא, הנה, כאן יש רובה כזה מהיר. כזה M16 כזה. הנה, זה רובה מהיר כזה. זה לא לקח לי אותו. כי אתה צריך לזרוק. כדי זה. זרקתי. טוב, לא משנה, יש לי סנייפר. זרק רימונים. יש לי סנייפר, זה גם... הסתובבתי לעתים שלי, לבן אדם כאילו שהיה איתי. הרג אותי! מה זה הרובה הזה? הוא נראה לי הוא מה זה טוב. זה הרובה שהיה לך, הוא רק בירייה אחת. הוא 6 קילס מישהו קיבל. אוקיי, עכשיו אני קונה... איך קונים רימונים? יש לך בחנות. אני קונה... אוקיי, אני קונה... קניתי 2 סוגים. רגע. בוא, יאללה, התחיל. קניתי... לא, אני לא רוצה להפסיד את זה, נו. וואו, איזה עכבר מפגר, אימא'לה. איפה אני? אוקיי, זרקתי פצצה לשם. הרגתי. מוכן? יאללה, אני ראשון. בין הראשונים. טוב. אוקיי, תראה. תרוץ ישר קניתי, כאילו, קיבלתי רובה שמישהו זרק, לא יודע למה. תרוץ ישר לגג, תעלי ישר על הגג. סבבה. זה הכי טוב, כי אז אף אחד לא רואה אותך שאתה שמה. כי ראיתי מלא אנשים עושים את זה, ולא מבינים איפה הם. כן, כמוני. הרגתי את זה. אבל זהיר. הלכתי לשטח איפה שהם נולדים. איפה אנשים? נכון, אין אנשים. נשאר עוד 2 אנשים. איפה הם? שאלה אמיתית. אין עודד, אי אפשר לעשות את זה. לדעתי הם בתוכו. יריות אני שומע. בטח זה סרק או משהו. יריות סרק. רגע, אני בלאג. אוקיי, אני כבר לא בלאג. בוא נרד כאן בזהירות. איפה הוא? איפה הם? נשארו עוד 2. שאלה היא איפה הם? אם אתה תמצא אותם עכשיו אתה תסתבר. הנה! מצאת? לא, מצאתי אחד.
לי מספיק לזה ורימון. קניתי רימון אחד. ולי יש נשק, טוב. I'm reloading, cover me. אני מחזיק את הרימון, ואני הולך לפוצץ אותה. אתה לא חייב להחזיק, אתה יודע. איי, איך נפלתי, מה? מה אתה עובר זרקת? עליי? לא, לא זרקתי עוד. תכף אני זורק. I'm reloading, cover me. בן, אתה רואה אותי כאן עם הרובה? כן, אני מאחוריך. היי. בוא, נראה לי אני יודע איפה הם, נראה לי הם כל הזמן מי הולכים עודד? לפה. עודד, ירו בך. בוא, אני בא, אני מאחוריך. הנה הוא. מצאת מישהו? הרגו אותי. ראית לאן ירדתי למטה? אין, אני בלאג. אני מקווה שגם אותי. וואו, אל תדאג. ואני אין, מקווה אבל שגם- הנה הוא בא. שנייה, זהר. הוא הורג אותך. פוינט, ייי. רגע, גיים אובר, אוקיי. עכשיו... לנו זה לא גיים אובר. כן, זה לא, game המשחק over. נגמר, אבל... כן, ייי, אוקיי. ניצחנו. עכשיו בוא נלך למה אמרנו? פארטי גיימס? פארטי גיימס. אוקיי, זה היה כיף. מקווה שלא יקרוס לי פארטי גיימס. טנק, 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 טנק. פארטי, איפה אתם? יש כאן מסיבה. אוקיי, אני מפחד מיינקראפט עכשיו. כן, שומעים תקיות. לא כנראה. ילדים רציניים. יש בה גיים קסטר. אין לי בכלל לגים. אני בגיימקאסטר. עכשיו? כן, עכשיו. טוב, אני אתן למיינקראפט לקרוס, ואז עכשיו אתם תראו טוב, מסך. אני כותב, ואחר כך נחזור אליכם, צופים יקרים. צופים של עודד. כן, אני אחזור אליכם כשלבן המחשב יהיה סבבה. כן. יותר טוב. טוב, אז ביי. תקשיבו, צופים. מה אנחנו עשינו כשעכשיו קטעתי, וטוב, אני אחזור אליכם כשלבן יסתדר המחשב, כי עוד לא יסתדר לו. וחזרנו חברים. כן, נסתדר לבן המחשב. איזה לובי אתה? אני לובי... היינו מקודם ביחד. או ל4. אני ב4. היי נתה, היי. יאללה, בוא למשחקים. חברים. כן, בוא נעשה פארטי. אנחנו נראה לי כבר עדיין בפארטי. פארטי. אנחנו עדיין בפארטי. בוא, אנחנו עדיין בפארטי. איך אתה יודע? כן, יודע. אוקיי, נגיד. הנה, נכנסת. הנה, אנחנו כן, פארטי הנה, ליב. אנחנו עדיין בפארטי. אוקיי, הנה, היי. מה זה שעושה את הפארטי? נכנסנו לפארטי, כן. לא, זה לא היה פארטי גיימס, שנייה. בן, אתה רוצה להתערב איתי? בוא. התערבנו? לא, הנה. בטוח? 1,000,000%. לא חושב. טוב, אז קיצור, נשחק את המשחק הזה עכשיו. שזה פארטי גיימס. כן, הנה, אתה רואה? זה לא פארטי גיימס. עכשיו אני אחזור. חברים, ראיתם המשחק? לא מומלץ. סליים, חבר שלי. אם אתם רואים את זה, היי פיקסל. סליים טעים. למה טרייגן? אני רוצה להיכנס. למה טרייגן? אני אעשה רפרש. טוב, חברים, רגע, אני אצא מהמיינקראפט ואכנס מחדש. צריך להפסיק את המשחק לצאת מהמיינקראפט.
כן, לצאת מהמיינקראפט ולהיכנס חדש. טוב, כבר נחזור אליכם. איפה הפארטי גיימס? זה נראה לי שזה... עודד, מקודם אבל. נכון, בוא ניכנס פארטי גיימס, בוא ניכנס לאחד. בגלל שלא נכנסנו לפארטי גיימס, נכנסנו למשחק אחד. נכנסתי איתך. היי. היי. יואו, אני מת על הסקין הזה. איפה? איזה? אני רוצה לראות אותו. זה של יוטיובר אחד. בטח הוא יוטיובר. ברור שהוא זכיין. כן, זהו, רוב הסיכויים שזה יהיה חקיין. אותך אי אפשר לחכות. כן, כי זה סקין שלי כאילו. אני הולך כאילו להוריד את האוזניות האלה, הן מציקות לי. וגם עשיתי בי על הגב. וכן, אני גם הולך לעשות אור, וגם אני... השרוכים, אני רוצה שזה יהיה אחד קצר, אחד... כן, כמו שלי. למה? אבל זה יפה זה. אז השרוכים נשאיר. אני אוהבת את זה עם הפיגים. עוד לא התחיל. קרוב. אוקיי, מתתי. הרגתי. לא הרגתי. אחרון. בין האחרונים. לא, לך. אני רוצה להרוג אותו. אוקיי, אני... הרגו אותי. איך כזה אני אמרתי לא פוגעים בי. הרגו אותי. go away. מה אתה אלים? יש כאן בו... זה הכלב של עודד למי ששואל. אל תהרוג אותי. אתה לא יכול. באמת אני לא יכול? אם אנחנו בפארטי אז זכור לי. לא, אני לא הורג אותך אבל. אני רוצה להרוג כאן מישהו. אבל אני עדיין מקום אחרון. זה מה שאני... הבני בי הבואה בבוא טבח. כשהיינו ילדים היינו בסודות. לא. הרגתי אותך בסוף, מסכן. לא, אתה לא הרגתי אותי. אוקיי, זה הסוסים. כמו שאתם זוכרים מסרטונים קודמים, כאן זה מדובר על המזל שלך לקבל סוס טוב או לא, או סוס ממש עלוב. לי תמיד יוצא סוס עלוב. איזה סוס אדיר. נראה לי שיצא לי הסוס הכי טוב. לי נראה שיצא הסוס הכי טוב, אתה לא מדבר אפילו. אתה מקום ראשון, כן. תראה איזה מקום אני. באמת יצא לי הסוס הכי טוב. כל הזמן יוצא לו, זה לא פייר. אם אתה אני ראיתי אותך, אני רואה אותך. אין לי שמץ איזה מקום אני, אבל אני עומד לעקוב אתה משהו. מקום רביעי מהסוף. רביעי מהסוף, איזה מקום מעצבן. אתה מקום רביעי דו, עודד. מהסוף. מהסוף. אני רביעי! מהסוף. יוקפת אותי, זה מעצבנת. לא, לכי. הקטע הוא ללחוץ לפני שאתה מגיע לשם, לא להיתקע בקיר. מה אתה חושב שאיך... אוקיי, מהר.
אם אני מפסיד, אני לא יודע מה אני אעשה. אני ממשיך אני אקרא לפרק הפסד מוחלט. זה מה שאני אעשה. אני לא יודע מי רוצה לראות סרטון כזה, אבל משגע. whatever. לא, זה הסוף. מהר, סוס מהירי. תעקוף אותה. עקפתי אותה. אני עוקב אותה. אין לי סיכוי כבר. טרילילו ולהגים לי ולהגלו. איזה מקום אני? אחד לפני האחרון. לך. איזה מקום אני? שלישי. אני יודע עם איזה פלאגינים עשו את זה. זה פלאגין כזה מיוחד של מוד. שאתה רוכב על פרה? כן. לפני האחרון הייתי. מה זה טוב במשחק הזה? מה זה? וואו, התחיל? עודד, אתה לידי. מה צריך לעשות? אתה תראה כאן מה אתה צריך לבנות. אתה צריך צ'סט. לבנות צ'סט. אוקיי, ווד. תרביץ לווד. אני יודע בן. ווד. רגע, אתה אז מכיר את המשחק הזה? כן, אוקיי, איך אני... קרפטין בנץ'. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. תביא אני מקווה שאני ראשון, כי תמיד אני ראשון. איזה שוויצר אני יוצא? כן, ושומעים אותך כזה, אני תמיד ראשון. אוקיי. פרנס הנה. להביא לו. תפוס. כך. מה צריך? סירה. איפה סירה? אתה רק בסירה? שקט. איזה שוויצר אני? אני שוויצר. להביא לו. סופר פרנס. אוקיי, בואו. זה ווד, איפה הוא יחי? אני שונא. תאמין לי, גם אני שונא. תגידו בתגובות אם אתם שומעים מכוניות. לא, בקושי שומעים. בקושי או שומעים? בקושי. אני אומר כי אני שומע דרך הסקייפ, אני לא שומע דרך הסקייפ. וואו, אני ממש נו בזה. גם אני, תאמין לי. או יש כאן חלק ישר יחסית. אוקיי, כבר לא. אובה. נו, מהר. חייב לעבור זה. אוקיי, זה... אבל כמו שבן אומר, למי אכפת? הכל צמא, לא. וואו, אני שונא את זה, אני לא יודע מה איתך. אני גם שונא את המשחק הזה, תאמין לי. פעם ראשונה שאני גם רואה את הסוף. לא צוחק איתך. לא. הגעתי 50.
אוקיי, ובחיים אל תקפוץ. אני יודע. הצופים שלי כבר מכירים את זה כי שיחקתי את זה פעם אחת בווידאו, אבל... לא, נו בא לי להיות מקום ראשון. תשתדלי להיות אחרון, סתם. למה לא הייתי בשיפט? אני לא כזה, אני לא בן אדם. כן, הם צופים רגע, עוד מעט נחזור אליכם. נו. לא יודע, איזה מקום אני? אוי, זה אתה, סליחה. לא פייר, תראה לאיזה רחוק הוא העיף אותי. יואו. יא, קקי, אני שונא את זה. היי, אני הכי בצד. זה לא... גרוע. נו, בוא זה, פגעתי. פגעתי. אימא'לה, וואי, העכבר שלי מה זה מפגר? אני לא עושה את זה, אני כרגע לא עשיתי את זה. לצופים שלי אני לא עשיתי את זה. וואו, איך יש לי כל כך פיצוצים כאלה? היי, פגעתי. גולד. לצופים שלי אני לא עשיתי את מה שעשיתי עכשיו. מה עשית? שלישי. בוא נפגע בהם. מה זה? אוי, זה לברוח מה... אני טוב בזה. אני גרוע בזה. אני אוהב את זה. תמיד אתה ואז אתה תמיד זוכר. אוקיי, למה יש לי כל כך הרבה להגים? תהיה בצד. אוקיי, הנה, בסדר, אין לי יותר להגים. אחי, למה? איזה תמבלן. מה קורה? איפה זה? זהר! כמעט פגע בך. יש לי להגים רציניים. יש לי להגים רציניים. שיפט על הצד. ייי, ניצחתי! אין, מקום שני! ניצחתי! יש! מה זה? זה עם החזיר, אתה זוכר? תתחבא בפינה. אתה מתחבא? כן. רואה אותי? לא. נראה לי אחד... אין, אני באה לעזור! הרגו אותי. אני, סליחה. באתי לעזור לך נגד המעצבן פה. הרגתי, יש. אבל למרוח! תברח, הוא מאחוריך, סתובב. מקום שלישי. תתחבא מישהו עכשיו, אתה רק שלישי. אוקיי, עכשיו... היי, הרגו אותי. מקום שלישי, יש. יש לי כל כך להגים, ה-FPS שלי זה GG. 20. כן, חברים, ראיתם. כן, מקום שלישי, יש. מקום שני, אני אוהב את זה. בזה, אם לא יהיה לי לאגים, אני אהיה טוב. תהיה בשקט רגע. אני רוצה לדעת מתי זה מתחיל. כן, בינתיים שאני פה מלוגלג. התחיל כבר.
אני אחרון. כי התחלתי שנה אחרי כולם. עכשיו יש מלא להגים. כן, שמתי לב. טוב, זה האמת היא משחק כזה מוזר. סך הכל לחצור אוקיי. למטה. זה עובד על המספרים שלך בידיים, לא יודע. כן. מישהו לפניי. אוקיי, בוא ניתן למיינקראפט הזה לקרוס. יאללה, אין לי כוח על... נו, חכה, תכף נגמר המשחק. הנה, רואה? נגמר. רגע, עכשיו נגמר כל ה... זה. היי, 10... קיבלתי 10. אתה מקום שני. באמת? אני קיבלתי 50. כיף לך, אני קיבלתי 10. אני כזה גרוע. אוקיי, עכשיו שזה ישאר טוב. מעניין כמה זמן הסרטון. לדעתי זה... משחק אחד בלי סורווייבלס? לא. אני לא יכול עם הלגים האלה. כן, שומעים אותך עם לגים של דיבור, אז מה אתה מסיים? כן. זה אומר ש... אוקיי, חברים, יש לו בעיית אינטרנט. בגלל זה כנראה היה לו לגים. כן, אז אני אגמור את הסרטון. ותנו לייק וסאב. תנו גם לייק וסאב לערוץ של בן. סרטון של מגה וולף. וזהו. אז תנו לייק, סאב, קומנט, דוגמה, וביי ביי.